היי חברים, יחיאל הפיזיותרפיסט של מבוזה. היום אני רוצה לדבר איתכם על איך אתם יכולים להפחית את הכאבים בשורש כף יד בזמן עמידות ידיים ואיך לחזק אותן. נתמקד בארבעה גורמים לכאבים בשורש כף יד. 1. חוסר הדרגתיות, 2. טכניקה לקויה, 3. הישענות אסימטרית ו-4. טווח תנועה מוגבל. הפתרון לכל אחד מהגורמים האלה בהתאמה הוא 1. תרגול הדרגתי, 2. שיפור טכניקה, 3. מודעות ו-4. שיפור טווח. אז הדרגתיות רלוונטית בעיקר לאלה שמתחילים עמידות ידיים. אתם רוצים להעביר משקל על הידיים באופן שיאפשר למפרקים להתרגל למשקל גוף שלכם. תתחילו בהעברה חלקית של המשקל גוף עד שתרגישו בנוח לעבור לשלב הבא. עם הזמן תתחילו להעביר יותר ויותר משקל לידיים עד שתגיעו למצב שאתם יכולים להחזיק על הקיר ללא כאב. כשמדובר על טכניקה, אתם רוצים להימנע מלהישען יותר מדי קדימה לשורש כף היד. זה בעיקר נפוץ אצל כאלו שמתאמנים עם הקיר לתמיכה ומניחים את הידיים רחוק ממנו. הדבר הזה גורם לחלק מהאנשים להישען עם הכתף קדימה, ובכך להפעיל לחץ רב יותר על שורש כף היד. צלמו את עצמכם מהצד כדי לבחון את הטכניקה שלכם. ועכשיו נדבר על הישענות אסימטרית, כלומר הישענות לצד אחד יותר מהשני. זה יכול לנבוע ממיקום של הרגליים, וגם העובדה שאנחנו באופן טבעי לא סימטריים בגוף, ולכן יכול להיות שכתף אחת גבוהה מעט מהשנייה. הגורם הזה מוביל להישענות גדולה יותר על הזרוע הארוכה, וכדי לפתור את זה אתם רוצים לצלם את עצמכם מלפנים, ובנוסף להתחיל להעביר מעט משקל בין יד ליד בזמן עמידות ידיים, ולשים לב האם יש יד אחת שמתאמצת יותר באופן קבוע. הגורם האחרון הוא חוסר טווח בשורש כף היד. שימו לב כמה אתם יכולים ליישר את כף היד ללא כאב, גם בזמן שכף היד באוויר וגם כשהיא על הרצפה. שורש כף היד שלכם צריך להגיע ל-70-90 מעלות בצורה נוחה ללא כאב על מנת לבצע עמידת ידיים. במידה ואתם מרגישים שחסר לכם את הטווח הדרוש, תרגילי מתיחה פשוטים כמו הישענות קדימה ואחורה בעמידת 6 יכולים לעזור.